סתם, אז בעיקרון זה כזה בלוג פורים. אתם כרגע במצלמה הראשית, כי אני אמורה לצלם קמפיין, כזה שיתוף פעולה כזה, עם משהו ממש חמוד שיהיה באינסטגרם שלי, אז אם אתם רוצים לדעת, זה כזה אתר של בגדים, אתם תראו אותו באינסטגרם שלי, כי זה יעלה שם. ואני משתמשת בטונר של גאיה, למי שזוכר, הייתי משתמשת פעם, וממש ממש אהבתי אותו, ואז פשוט השתמשתי בטונרים אחרים, של ג'י ג'י וכזה, שפשוט נגמר לי, זהו, אין יותר. אז גאיה הוא תמיד טוב, אחרי מכך אני משתמשת בטונר, ואז אחר כך אני משתמשת במוצרים שכבר הראיתי לכם בבלוג הקודם. וזהו, אני עכשיו מתחילה להתארגן, גם כדי לצלם את הדבר שאני רוצה לצלם, וגם כי יש היום מסיבת פורים של האוניברסיטה שאני לומדת בה, וכזה סטטיק ובלל אמורים להיות, וידיד החלטנו שאני אתחפש פשוט לקאבויים, הוא פשוט הציע ואני פשוט זרמתי. גם יהיה קר, זה נראה לי תחפושת טובה לקור. אני קאבויית! טאנה! הייתי אמורה לצלם את הקמפיין, אבל אני לא חושבת שאני אצלם אותו. תלוי, אם יש לי מלא זמן כזה, אז אולי כן כדאי שאני אעשה את זה. אבל זאת התחפושת שלי, אני אראה לכם כזה מרחוק. אוקיי, זאת אני קאבויית. יש לי את הנעליים אפילו, שאתם יודעים שאני... יש לי אותם אישיים. יש לי כזה סתם מלא כאלה, לא יודעת למה. תכסיתים, עגילים, אני קאבויית בסטייל. והכובע, אני יודעת שהוא לא חום. היה לי שחור בבית, זה של אבא שלי. אבל... זה נראה לי פשוט מיוחד, וזה נראה עדיין טוב, אז כזה... דיל! We love a good cowboy. How about you guys? שמתי עגילים, קודם משכתי את העגיל שלי פה. זה מרגיש לי כאילו לא טוב. טוב, אז כמו שראיתם, וואי, קצת אני קול. אז אתמול הייתי במסיבה, והיה ממש... וזה היה ממש מצחיק לראות אנשים שאני עומדת איתם, כאילו שיקורים מתים. זה היה מאוד מאוד משעשע. וואו. אין לי קול, איבדתי אותו קצת אתמול. אבל היה ממש נחמד, אכלתי המבורגר, כי חובה לאכול משהו, אני חייבת. אם אתם רוצים לראות, עלו תמונות באינסטגרם. וגם היום אני מקווה להתחפש, ואולי אפילו גם מחר נראה עם חברות שלי זמו. אבל היום אני נפגשת עם חברות, ואנחנו פשוט יוצאות לפאצו, שזה הדבר שאנחנו תמיד יוצאות אליו, ונתחפש. אני מתלבטת בין טינקרבל לבין אולי משהו אחר, נראה מה אני אחליט בסוף. וזהו, האמת היא שפשוט אני לא מצלמת כל כך הרבה, כי א', אני ממש רוצה ליהנות מהדברים שאני עושה, אבל אני כן רוצה שאתם תראו כאילו למה אני מתחפשת ומה אני עושה. ובעיקרון יש לי המון משימות שלא קשורות לפורים שאני עושה כרגע. אני עכשיו מסדרת את הארון שלי קצת, כי בדיוק קיבלתי כביסה ויש מלא דברים שאני צריכה, כאילו שהם ישנים, אז אני צריכה להיפטר מהם, לא? אבל בעיקרון אם אתם נהנים מהבלוג עד עכשיו, אל תשכחו לתת לייק, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולהגיב לי למטה כל תגובה. ובואו נמשיך ביום הזה. יש לי אובססיה חדשה לאוזני המים, לאוזני המן עם תמרים בפנים, זה כל כך טעים. טוב, אז בדיוק סיימתי אימון וכבר התקלחתי, ואני הפעם הולכת להיות... טה-טה-טה-טה-טה. החלטתי בסוף שאני אפייה, כלומר לא סתם אפייה, אני אהיה טינקרבל. טינקרבל בכזה וייב. אני אראה לכם, אני לא אראה לכם את כל התהליך התארגנות שלי, כי תמיד שאני מצלמת ומתארגנת, אני פשוט מוצאת שאני לא עושה דברים כמו שצריך. זה קטע שלי, קטע נחמד, אולי יום אחד, you know, אבל אני אתארגן, כבר lay out the clothes that I'm gonna wear. ויאללה, יש לי זמן, אבל כאילו אני רוצה להשקיע באיפור, אז נראה מה אני אעשה. טוב, זה האיפור שעשיתי. זה חמוד! אוי, זה תורה טובה, זה חמוד! שנייה, האף שלי. אני צריכה לפשטש טיפה. בטעות שמתי עוד צבע. אה, הפעלתי? כן, הפעלתי. אני לא רואה אותך, אני לא מסתכלת במצלמה. אני לא מסתכלת במצלמה. אתה עוד מסתובבת? אלייך? לא, לא, לראש. כאילו, גב לגב. אה, לא. את בגב שלי? איפה את? טוב, חכי שלי, אני אניח את המצלמה, טוב? אוקיי. אני לא רואה. טוב, את מוכנה? כן. שלוש, ארבע, ארבע. זה, אני אראה. נחשום היה. עשיתי איפור של פרץ. פרץ, בייבי! כאילו אני בערך כלל לא שם. יא, זה מגניב הזה על השיער. כן.
והגילים שאני אף פעם. מה דברת? אני רק מפייה? לא פייה. אז? ירק, סתם. לא, לא. את מזכירה לי, איך קוראים לזה? שדון. לא, אני טינקר. אל תגידי את זה לאף אחד. למה היא טינקר? אני לא רוצה לראות סליחה, אבל את מזכירה לי שדון מסרט שראיתי. אוקיי, אז אני טינקר ב... אולי תהיה שדון. לא. אבל לא... טוב, בסוף הוחלט שאני שדון, וגם החלפתי חולצה, למרות שהיא אהבה את הקודמת, פשוט מרגיש לי שאני צריכה לשבור את הצבע, כדי שזה יראה טיפה, כאילו אני לא גזר, כמו שהיא אמרה. והנעליים החלפתי לצבע הכחול שיש לי, כי זה גם, זה קצת מתאים יחסית לחולצה, אבל לא באמת, וזה כזה שובר את הצבע, וזה פשוט נראה כזה יותר קסום. והוספתי פה בעיניים טיפה יותר כהה, כדי שזה יראה טיפה זה, ועוד נצנצים. ולא יודעת, זה חמוד, וזה פורים, אז אני יכולה להיות כאילו מה שבא לי בתכלס. זה כן נראה טיפה ירוק, באף שלי. מתלבטת אם שוב לשנות את זה, אבל אנחנו נראה. לא נשאר כלום כי אכלנו כבר הכל ושכחתי שאני עם מצלמה. שנייה. הנה יעל. שנייה, למה זה לא מתפקד? לירוני. דן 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 דן. טוב, זהו, חזרנו הביתה. כשהייתי בשירותים דיברתי עם המארחת, הייתה ממש חמודה. היא עושה לי אוטופוריה בגלל כזה איך שאני לבושה כזה וכל הנצנצים. ואז אמרתי לה שלא, אני כביכול פייה, אבל כמו שאתם רואים זה נראה קצת מזעזע עכשיו. אבל היה ממש נחמד כזה, זו הייתה החבורה הקבועה שלי. וזהו, אני אתארגן, אני צריכה לסדר את זה. וללכת לישון, כי יש לי דברים לעשות מחר בבוקר. קלאסי. טוב, היום, בזמן עשיתי קוקו עם ג'ל, פשוט אחותי הביאה לי את הג'ל שלה והוא הרבה יותר חזק מה שיש לי ואני מתה על זה, פשוט השיער שלי כזה, מכירים שהוא שמנוני אז כזה, פשוט לעשות קוקו עם ג'ל נראה טיל, אהבתי. אני יוצאת היום להיפגש עם הלנד ולפני אני צריכה ללכת לדואר, אז אני צריכה להתארגן ממש מהר כי יש לי שני מקומות בדואר ללכת לאסוף ואני רק צריכה לבחור מכנסיים ונעליים ואני יוצאת. קאמון! טוב, אז הגעתי הביתה, כמו שראיתם הייתי עם הנעל, וואי, פה גיליתי שהיה לי מלא כזה קונטור. לא משנה, כאילו, איך הקול שלי גדל כשאני צוחקת. והגבות שלי קצת נראות כמו זחל שוב. היה ממש נחמד, פשוט דיברנו כזה, וישבנו בבית קפה, שזה משהו שאנחנו אוהבות לעשות. ונראה אם אני אצא עוד פעם הפורים, נראה לי שכאילו אם אני אצא היום זה היום האחרון, כי מחר יש לי דברים שקשורים ללימודים בכלל, וכבר זה כזה לא קשור ליציאות וכאלה, אז נראה. אני אעדכן אתכם. גם ברשתות החברתיות. וזהו, אני עכשיו נכנסת הביתה, היום בבוקר גם הלכתי לדואר, כמו שאמרתי לכם, והיה שם תור, ומעבר לזה שהיה שם תור, מישהי קרא לי ילדה. כאילו, שאלו כזה מי אחרון בתור, ואז היא אמרה הילדה הזאת, ואני כזה אומרת לה, אני לא ילדה, אבל תודה. כי אני לא ילדה, אני בת 21 עד 22, זה לא קטנוני, כאילו, א', הייתי נראית ככה עם מסכה, כאילו, רואים שאני ילדה, גם איך שאני לבושה, זה נראה ככה. כאילו, אני בחורה. אם את רוצה תקראי לי נערה, למרות שאני גם לא נערה יותר, אבל כן, קיצר עזרתי לה כי זכותי. טוב, הוולוג הזה היה all over the place, אני מאורגנת, ואני הולכת עכשיו להיפגש עם לירון, אנחנו הולכות לתכנן כמה דברים, וזהו, אני אסיים את הוולוג פה, אני מקווה שנהנתם, ונתראה בוולוג הבא.